שוב ערב שבת, ברוך השם. ועוד פעם, כמו כל שבוע ושבוע, וורט קצר על פרשת השבוע. זה כמה חודשים שאנחנו עוסקים כמעט באופן רציף בסוגיות הקשורות למגפת הכולרה. המגפה עדיין לא פסה, לא עברה. היא עדיין בקרבנו, ואנחנו מתפללים יום-יום וגם משתדלים כמה שבידינו לעצור את המגפה. אבל אנחנו כבר משתוקקים לחזור לחיים נורמליים. פתחנו את בית הכנסת, פתחנו את הכולל, והבה נחזור ונעסוק קצת, כבימים כתיקונם, בפרשת השבוע. והלא יסחו עשה נרויס, מביא רש"י מדברי חז"ל, אהרן הכהן רואה את חנוכת המזבח על ידי הנשיאים. כל אחד מנשיאי השבות מביא נדבויס וקורבנויס לחנוכת המזבח, ואהרן הכהן לא היה עמהם. וכל שודעתוי, אמרו הקדוש ברוך הוא אהרן, שלחו גדול משלוהם, שעתו מתה ומד לכסה נרויס, בויקר וערב. שואל הרמב"ן לדברי רש"י, למה קדוש ברוך הוא מנחם אותו דווקא בתובס והדלוקס הנאירס? ולמה לא בתומץ של שחר ותומץ של בין וורביים, שהנשיאים לא יכולים להקריב, רק כהן יכול להקריב? ולמה לא מחזק את רוחו בקטוירס בוקר וערב? למה דווקא בתובס והדלוקס הנאירס? ולכן הרמב"ן מפרש שיש כאן רמז לנס חנוכה. ולי ביועם אלי בביושי תסרשי, ארן הכהן שחול שודעתוי, הנשיאים הביאו קורבנות, אומר לו הקדוש ברוך הוא שלך גדול משלהם. למה? אתו מתה ומת לכסנרס. ולמה זה גדול יותר וחשוב יותר מהקורבנות? הסברתי המון פעמים. כל עבודת המקדש סובבת מסביב לשלוש כלים מרכזיים. מנורת מזבח ושולחן. שלושת אלה כנגד מה? כנגד שלושת עמודי תבל. תוירה אבוידה גמלס חוסודים. מנוירה זה תוירה כנר מצווה ותוירה אור. מזבח זה אבוידה. תפילות כנגד קורבנויס תקנום. שלושת התפילות שאנחנו מתפללים כל יום שורים לקורבנות. וגם מזבחה כתוירס המזבח הבין פנימי. תיקוין תפילוסי כתוירס לפונחו. מסס קפאי, מנחס עורב. והשולחון רומז לגמלס חוסודים. כך כתוב. חגיג החוף זין, שולחון השולוד ומחפר כמו מזבח. רש"י וטויסוס, גם בסבוכים וגם בחגיג המסבירים, כי השולחון רמז לגמלס חסודים. תוירה אבוי לגמלס חסודים. על שלוש דבור המוי למוימד. אבל בזוהר הקודש כתוב כמה פעמים, שעמוד התווך, העמוד המרכזי זה תוירו. אבוי וחסד מימין ומשמאל. וזה מתאים למה שלמדנו בבבלי, וגם במשנה. משנה בראש פי התלמד תוירה כנגד כולם. סוף פרק עמד הקדושים, תלמד גודל שתלמד מביא לידי מייס. אומר הקודש ברוך הוא לאהרן הכהן, הנשיאים הביאו קורבנויס, שלחו גודל משלהם שעתו מתה ומד לכסנרס. ומשלושת הכלים, מנורת המזבח שולחן, כולם כאחד חשובים, אבל תלמוד תורה ראשון בין שווים. זה העמוד המרכזי, זה עמוד התווך של כל גודל משלם. ולמה תורנים שלו לנר? רש"י מועד חוף היום עד אלף, הרש"י הראשון של העמוד, שני דברים נמשלו לנר, תורה. שנאמר כנאה מצווה ותוירה אור ונשמס אודם, דכסיב נר השם נשמס אודם. אש נותן אור ונותן חום. שני דברים שבלעדיהם אין חיים. אין חיים ללא חום, אין חיים ללא אור. והתוירה, כמו אש, נותנת אור וחום. אבל האש יש לו גם כוח הרס. ערים שלמות נשרפו עד אפר על ידי אש. אש התוירה מאירה ומחממת, ואינה מחלה.
ההתגלות הראשונה של מוישה רבנו. והנה הסנה בויה באש והסנה איננו אוכל, ומוישה נדהם. אסור לנו ואראה את המר הגודל, מדוע לא יבער הסנה. בעל הטורים במקום אומר שהסנה זה בגמטרי סיני, אותו אש שבער בסנה. זה האש, והנה ההר בויה באש. חשכונן וערפה. אש התורה מאירה, מחממת, אבל איננה שורפת ומחלה. סוג הדף חוף חסם, רוח הזל, 80 תלמידים, רואה להילר הזוקן. קוטן שבהם היה רב יוחנן בן זכאי. רב יוחנן בן זכאי, הענק שבענקים. הרב הגדול של רב אליעזר בן הורקנוס, של רב ישוע בן חנניה, של רב אלעזר בן ערך. הוא היה קטן תלמידיו של הלל, והוא ידע סיכס מלוכם וחייס ויופס, וכל המשולם של שלום המלך, והווייס, הבאי ורובה, ומסה מלכובה, ומסה ברשס. מה אפשר לומר על גדול תלמידיו, יוינסן בן עוזיאל? אמרו עליו, כשהיה עוסק בתורה, אוף הפורח מעליו היה נשרף. שואל הריטב"א, ומה אפשר לומר על הלל הזקן? אמרתי פעם, ושמחתי לראות את זה בשם האמרי אמס. הלל הזקן היה כל כך גדול, שאוף הפורח מעליו לא נשרף. וזה עוד יותר גדול. על אף עוצם קידושו עשוי, האש של הלל הזקן העיר וחימם, הוא לא קילה, הוא לא שרף. רב שמעון בר יוחאי ורב אלעזר בן עוי, 12 שנה היו במערה, עסקו בתורה בקידושה וטהרה. אחרי 12 שנה אומר אל יוהנובי, אתה יכול לצאת. והם יוצאים. רב שמעון בר יוחאי נדהם, נדהם עד עמקי נפשו כשהוא רואה אנשים עוסקים בחיי עולם. מניחן בחיישו, מניחן חיי עולם ועוסקים בחיישו, כל מוקם שנסו עניהם היה נשרף. אומר לו קדוש ברוך הוא, תחזור למערה. לא על מנת כן הוצאתיך. עוד 12 חודש במערה, ורב שמעון יוצא. הוא רואה אדם רץ, שני בעלי הודס בידו, ואומר, אשריכם ישראל שאתם מחבה ונשא מצווס. אולי, אולי, כשרב שמעון יוצא אחרי 12 שנה, הוא במדרגה של יוינסן בן עוזיאל. אוף הפורח מעליו נשרף. עוד 12 חודשים במערה, אז הוא הגיע למדרגה של הלל הזקן. לא נשרף. כי אש התורה מאירה את כל העולם כולו מסוף העולם עד קצהו. אש התורה מחמם את הנפשות, אבל היא לא מחלה ולא נשרפת. היא מקרבת ולא מרחיקה. רק על ידי תורה, המועה שבה, יחזר להם למוטב. אומר הקדוש ברוך הוא לאהרן הכהן, אין לך סיבה לחלישות הדעת, אין לזה הצדקה שלך, גודל מדהם, שאת ומיטב ומדלק אסנריס. שנזכה כולנו תמיד להגל תורה ולהגירה, לקרב לב ישראל אל אביהם שבשמיים, עד ביאז גואל צדק, במהרו ויומנו, אמן, הגוד שבת שלום לכולם.